היא גדלה ברמת גן, ביתם של עדנה ומשה, וכשהייתה בת 11 היא השתתפה בפסטיבל שירי הילדים. בגיל 15 היא כבר שיחקה בהצגה בתיאטרון הבימה, וכתלמידת תיכון קיבלה תפקיד ראשון בקולנוע לצידו של יהודה ברקן, זכרו לברכה. אחרי הצבא ותוך כדי לימודי המשחק כבר הפכה לאחת המנחות האהובות בערוץ הילדים. מאז הנחתה תוכניות טלוויזיה, השתתפה בסדרות, בסרטים, בהצגות, תיאטרון, הכל. היא נשואה לבן, ויש להם 3 ילדים. ערב טוב, מיכל, ינאי. שלום, שלום. את יודעת, כשכתבנו את הפתיח וזה, אז כאילו, היינו צריכים, זה פתיח, אתה אומר, אני, מה אני מוריד? איפה אני חותך? איפה אני? זה רק תקציר. 40 זה... שנה. מדהים. לא מקצוע, 40, מטורף. זה מטורף. כן, מטורף. כן, זה נשמע כאילו עוד שנה את מוציאה את המקל, את פשוט התחלת בגיל מאוד מאוד צעיר. 8. מדהים, בגיל 8, אה? כן. מה הדבר שאת הכי גאה בו? יש דבר כזה? וואו. וואו. איזה מהילדים אתה הכי אוהבת? כן, בדיוק, זה כזה. זה בתקופות, נגיד שעושים פתאום המון תיאטרון, אז בא לעשות טלוויזיה, ואז עושים מלא טלוויזיה, בא לעשות תיאטרון, זה כזה, זה משתנה בזמן. כשאתה בערוץ ילדים, אתה רוצה לצאת משם, כשאתה יוצא משם, אתה מתגעגע לשם. ממש ככה. יו, ממש. ובגיל 11 עשית באמת את פסטיבל שירי הילדים. איך הדבר הזה קרה? מה את רצית? ההורים דחפו? ההורים שלי לא דחפו לכלום בהתחלה. אבא שלי היה לנו הסכם. שהוא שם לי ליד המיטה את העיתון, פעם היו מחפשים, זה היה בעיתון, היו מחפשים, לא היה אינטרנט, אז הוא היה מסמן לי בכזה טוש אדום, איפה יש אודישנים, הוא היה משאיר לי את זה ליד המיטה, ואני הייתי מסנג'רת איזה אמא של חברה, כי ההורים שלי עבדו, או נוסעת לבד, בכמה אוטובוסים, מבררת איך זה, מגיעה לאודישן, אם לא עבר... על איזה גיל את מדברת איתי עכשיו? 8, 7. 7.5 כבר התחלתי. 7.5 את עלית על אוטובוס לבד והיית מוצאת איך מגיעים? כן, לא, איך ההורים שלי הרשו לי. נכון, זה מטורף. מטורף. תסתכלי על הילדים שלך, תחשבי עליהם בגיל הזה. לא, גם לא בגיל 12. למכול אתם הולכים. לא, לא הלכו, אין. זה מטורף. דיברנו על זה, זה דור. המון עצמאות. המון עצמאות. המון עצמאות. וגם אם לא סיפרת, אם לא נגיד, התקבלתי, בכלל הם לא ידעו שהלכתי לאודישן. לא היית אומרת להם. מדהים. וככה מהעיתון היית שומעת על האודישנים? כן, בפסטיבל שירי ילדים אני 4 שנים לא התקבלתי. די, כל שנה המשכת ללכת? כל שנה המשכתי ללכת, לא מבטרת. כל הכבוד. ושנה רביעית, הצליח. זה מדהים, את יודעת שזה... אני הלכתי פעם אחת לאודישנים לפסטיבל הזה, ולא התקבלתי. וזה היה נורא גם, הם היו עושים את זה בצורה מזעזעת, כי כולם היו נכנסים לאותו חדר. נורא, ואתה... זה על הפי. מישהו היה עולה, שר יורד. כן. כזה. כן, כן. וכולם, כל הבנות עלו ושרו או אופר חזה או ירדן הרזי. ורק אני עליתי ושרתי טוקי יוסי של אריק איינשטיין. גדול. ולא התקבלתי. ואמא שלי צחקה עליי, אמרה לי, את כל שלך, וגם אני סינג'רתי, זה אמא שלי אמרה, אני לא לוקחת לך וסינג'רתי, והלכתי וזה, אבל אני שלא כמוך, לא שבתי, מה שנקרא. לא, לא. הלכתי ללקק את צעיים, לא חזרתי. אין דבר כזה. מדהים. אין. גם כשלא הייתי מתקבלת לפעמים, ונגיד הייתי משיגת הטלפון של הבמה, הייתי מתקשרת, אמרת לו, עשית טעות. אני לא מאמינה. מה, את לא מכירה את הסיפור של נשיקה במצח? לא. עשיתי אודישן, והיה ממש אודישן, באמת, היה אודישן טוב, ובסוף האודישן באה ליהודה ברקן. היית בכיתה י' ב' באודישן הזה. הייתי בי' ב', כן. ואמר לי, תקשיבי, אודישן באמת מעולה, אבל את נראית בת 12, אנחנו צריכים חיילת. אמרתי לו, אוקיי. הלכתי לחברה שלי שהיא חיילת, לקחתי מדים, חזרתי לחדר אודישן, אמרתי לו, בבקשה. שים בחורה במדים, היא נראית חיילת, הוא אומר לי, לא, את נראית עכשיו פורים, ילדה בת 12 שהתחפשה לחיילת. ולא קיבלתי את התפקיד. אוקיי. והתחילו את הצילומים, והבחורה שלקחו אותה לתפקיד הייתה חיילת באמת, וצהל ברגע האחרון החליט לא לשחרר אותה, והתקשרו אליי, ולא, כנראה אם לא הייתי עושה את כל הבלגן הזה, בכלל לא היו זוכרים אותה. והוא התקשר, אמר לי, את מכשפה, בואי. וככה, כן. מדהים. וככה קיבלת התפקיד. את נלחמת. אני, כן. יודעת, לפעמים אתה צריך... לא, לא לפעמים, זה נשמע שכל ההתחלה היית ב... אני באמת חושבת שאתה לא מקבל דברים, אתה צריך לעשות את המקסימום כדי לעשות את המקסימום, לדעת שאני עשיתי את כל מה שאני יכולה. אבל אם אני אקח אותך נגיד לילדה שלך, כן. למרות שזה בהמשך הרעיון, אבל אני כאילו, זה אי אפשר כן. להתעלם מהחיבור הזה, ופשוט יש לי גם ילדים, ואנחנו עושים בשבילהם וזה, ואת לוקחת אותה, ואת פתחת לה בעצם את הדלת, דברים באים לה הרבה יותר בקלות. את חושבת שזה... נכון, ומצד שני נגיד צוות הצלה, כן. היא סדרה לי את התפקיד. את תגידי על זה. שמה? היא הלכה לאודישן, חזרה הביתה, אמרת לי, תקשיבי, אמא, עוד אין להם גננת. זה יושב על היחבור, את חייבת לדבר עם הסוכנת. וככה היה. מדהים. אז זה... כן. ומצד שלי, כן, הדור הזה יותר דור מפונק ורגיל שנסדר לו ונארגן לו ונביא לו. זה משהו אחר, זה משהו אחר. באמת, זה... מצד שני, הוא גם דור יותר מוכשר ומתוחכם, והוא גרסה יותר משוכללת שלנו. נכון. אבל אם את מסתכלת על הילדה של אז, מאיפה שאת נמצאת היום, מה היית אומרת לה? מה הייתי אומרת לילדה של אז? תנשמי. תנשמי, כן, תנשמי. ואני חושבת שמה שבסוף כולנו היינו אומרים לילדים שלנו של אז, שיהיה בסדר.
כן. של הדברים מסתדרים, של החיים מסדרים את עצמם, וצריך לסמוך על זה. היה שלב שחשבת שזה לא בסדר, שזה לא יהיה בסדר, שזה לא יסתדר? כן, את יודעת, בחיים האישיים שהתחתנתי בגיל מאוד מאוחר, עוד נישואים ראשונים, שבכלל נכנסתי אליהם, כי רק בגלל שפחדתי שזה לא יסתדר, אז כבר מראש הכנסתי ראש בריא למיטה חולה, רק כי צריך, כי כולם. אבל כן, אני חושבת שזה משהו שבאמת צריך לחנך, זה אגב אני מאוד מכניסה לילדים שלי, את זה שהדברים מסתדרים. השגחה. הדברים, כן, יש השגחה. השגחה, אני באמת חושבת. כן. וצריך לאפשר לה להתקיים. נכון. וצריך לשחרר. ובדיוק אני כותבת עכשיו מדיטציה על, על להתמסר ללא נודע. אנחנו כל הזמן רוצים להיות, בייחוד בתקופה הזאת, נורא בשליטה ונורא קשה לנו עם זה שלקחו לנו את השליטה המדומה שלנו. כן. ואם דווקא נשחרר למקום הזה, אז נכיר אנשים חדשים ונעשה פתאום דברים חדשים. לא מהאוטומט שלנו. אני רוצה שנדבר על המדיטציה הזאת שפיתחת, והאפליקציה המדהימה הזאת שהיא הצלחה מטורפת, תכף נדבר על זה, אבל אני כן רוצה לחזור איתך רגע. בסוף הלכת לבית צבי, למה הלכת לבית צבי? כבר התחל, כבר עבדת, כבר היית בתוך העניינים. אני פולניה, יש את לי סדר. לא, אני באמת מאמינה שזה מקצוע, וכדי, גם אם יש לך, גם אם אתה מתחיל לעסוק בו, אתה צריך לרכוש את הכלים ואת הבסיס הנורא נכון הזה, כדי אחר כך להשתולל איתו. וכמו שהלכתי לתלמה ילין, למרות שעוד שיחקתי קודם, ואז הלכתי לבית צבי, למרות ששיחקתי קודם, זה היה נראה לי מסלול שאתה חייב כשחקן, אפילו, אני לא יודעת אם את יודעת, למדתי שנה קולנוע באוניברסיטה. לא, לא ידעתי. היה לי חשוב לראות מהצד השני, איך הבמאי מרגיש כשהוא פונה אליי, איך מהצד של המצלמה זה נראה. אז למדתי גם את הכלים האלה, כי אני מרגישה, אני בכלל לא אוהבת ללמוד. שאתה כל הזמן רוכש עוד כלים, וזה רק שכלל אותך. שכלל אותך, זה בטוח. איך הגעת לערוץ הילדים, איך זה קרה? ערוץ הילדים, וואי, עשיתי אודישן לדעתי אצל שי אביבי בבית. גם את, גם את, יש לך את הסיפור, לפחות לך אני מקווה שלא פתחת דלת עם תחתונים. לדעתי. לא, לא, לא. זהו, לא יודע, עוד דבר, אני מגיע אליו ביום שבת בבוקר, הוא פותח לי את הדלת עם בוקסר. המשמעות, כן, בוא, זה אצלו בית, אוכל תוך כדי, שותה את הקפה, זה. לא נצלם משהו, תגידי משהו, כן. מדהים. כן, כזה. ממש במקרה, ועל הדרך, וגם בדיוק התחלתי בית צבי, אז כן, הכל היה ביחד. וצילמנו איזה 200 אייטמים ביום, זה היה, זה היה יום צילום בחודש, אחד. בהתחלה. של אלפי אייטמים, לא יודעת כמה, לכל החודש. מדהים. זה היה מצחיק. והיית שם 9 שנים. כן. מדהים. כן, תקופה מדהימה. כן, זוכרת אותה לטובה? מורכב, את יודעת, גם וגם. כן. גם מאוד עמוס, באמת, כבר, וכל ההרצאה הזאת שהייתה פסיכית לגמרי. ומצד שני, זה קשר מאוד עמוק, לדעתי, את יודעת, עד היום, כל הגדלתי הזה, גדלתי עלייך הזה. גדלתי עלייך. הוא מרגש, הוא שמח מאוד. היום הוא מרגש, אבל אז יכול להיות שהוא היה קצת מעיק. אז הוא היה קצת עמוס. זה היה עמוס, כן, זה היה... לא יכולתי לצאת מהבית. זה כבר לא ככה. פעם קניתי פאה, את יודעת? כן? כן, רציתי ללכת מהרוץ של אלונה פארק, עם אחי הקטן, ורציתי שלא יזהו אותי, אז קניתי פאה קצוצה שחורה. ולא זיהו אותך? ברור שכן. אמרו לי, יפה הסתפרת. אמרתי, תודה. לא, זה כבר, זה מתעליות רכוש של כולם. ברור, ברור. ובתקופת הפסטיגלים סיפרת שדווקא בסי באמת לא היית מאושרת, כאילו מה בעצם? כי לא הייתי מאושרת מהמקום האישי שלי, זאת אומרת מקצועית הכל הלך, אבל אני חושבת שזה שהתחלתי מגיל מאוד צעיר ושמתי בצד את כל ההתפתחות האישית שלי כילדה שמשחקת עם חברים, שרוכשת חברים, כאילו כל זה הלך הצידה, והייתי נורא טובה במקצועי, אבל באישי אני חושבת שלא היה לי זמן לפתח מיומנויות שילד זקוק להן. וזה היה מקום שהיה חסר, והיה לי תחושת חוסר לחברים, להתנהלות נורמלית של... כן, רגילה, בדיוק. של ילדות. שלקח המון שנים עד שעשיתי את ההשלמה, לדעתי, רק בגיל 30 הייתה לי איזו הפסקה שממש התחלתי לרכוש חברים כזה, כמו ילדה קטנה שהולכת לצופים, לא הייתי בצופים, לא הייתי בחוגים, לא היה זמן, הייתי עובדת. מסיימת בית ספר, כן, הולכת לתיאטרון, כל יום. וואו. כן. וואו. ואת חושבת, אם את מסתכלת על כוכבי הילדים היום, לעומת כוכבי הילדים של הזמן שלך, יש שוני? תראי, העולם השתנה. אני תמיד חושבת שבסוף כוכבי הילדים והפסטיגלים והטלוויזיה היא שיקוף של מה שקורה בחיים. זאת אומרת, אי אפשר להאשים אותם. הם רק מראה של מה שבאמת קורה בעולם. העולם השתנה והוא יותר מהיר והכל אינסטנט. אז עוד פעם, יש לזה יתרונות וחסרונות, כי האנשים האלה יכולים לעלות נורא מהר מצד אחד. מצד שני, אם לא מספיקים לרכוש מספיק כלים. מצד שלישי, אולי זה מספיק היום. זה מורכב. אין אמת, כן. לא, יש אמת, אבל מה הבחינה? בטח. מה האמת? מה האמת? כן. קודם כל יש השם בעולם.
מפה אנחנו מתחילים את השיחה. אבל זה האמת, אחרי זה בסדר, אפשר, וככה וככה וככה. התגוונתי לאמת של מה טוב ומה רע ב... טוב ורע זה... אין רע. זה רק אם אנחנו בוחרים לקחת אותו כרע או לא. יש סיטואציות, אבל זה הסתכלות כזאת. דווקא זה מתאים באמת למדיטציות. נכון. אבל אני באה, אנחנו תכף ניכנס לזה. נגיע לזה, נגיע לזה. אני רוצה לתת לזה מקום. אנחנו נצא רגע להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרות, תישארו איתה. חזרתם אליי, נמצאת איתי היום מיכל ינאי, אז דיברנו על זה קצת מקודם שאת משחקת עם אלכס בצוות נכון. הצלה, הבת שלך. איך זה לשחק עם, איך זה לעבוד עם הבת? מאוד כיף. אנחנו כבר מגיעים, מאז שהייתה בת 3 אנחנו עושות ביחד כל מיני. כאילו שברת השיא שלך, אמרת אני התחלתי ב-8, כן, אני אתחיל ב-3. נכון. כיף נורא, אז בסוף זה זמן איכות, ואנחנו מבלות, ועושות שטויות, וזה ממש כיף. זה לא מלחיץ אותך נורא? לא כאילו, את לא דואגת לה? תקשיבי, לא נעים לי להגיד, היא יותר בוגרת ממני בכל כך הרבה דברים, לא, באמת. נכון. יש לה מאוד גבולות ברורים, והיא לא תיתן שיעברו אותם, גם בהפסקת אוכל, וגם בנגמר הזמן שלי להצטלם, כאילו היא מאוד כזאת, שאני לא נעים לי, אני אשאר גם עוד 14 שעות, אם שי אביבי מבקש. כן. אז במקום הזה אני ממש מרגישה שאני משאירה ילדה, שאפשר לסמוך עליה, שזה מאוד כיף. היא הולכת לימי צילום לבד? כן. בת כמה היא? 11. ואת לא דואגת? כאילו, את לא הולכת לבקר, לראות וזה? לא, אני הולכת סתם כי אני סקרנית, ואני אוהבת לשבת על המוניטור כמו אמא טובה, ולהסתכל ולהיות גאה. היא עכשיו גם בסדרה חדשה של סמו, בשקופים, שחקת את הבת שלו. וואו. אבל לא, אני באמת מרגישה שאני, יש לי ביטחון, אני גם יודעת שהיום נורא שומרים על הילדים, ואתה יש בן אדם אחד שנמצא עם הילדים ודואג להם, זאת אומרת... זה לא כמו פעם. כן, זה לא כמו פעם. שכונה ועלייה. הבנתי. לא, לא, לא. יש חוקים מאוד ברורים. ו... אז אוקיי, אז אין ספק שהיא הולכת בדרכך, מה שנקרא, יש עוד ילדים? נראה לי. השעה עוד לא הבינו את זה, אבל... אבל אני כבר רואה. כן, את רואה את הפוטנציאל? הם נעמדים על השולחן ומופיעים? כן, אחד בפסנתר, ואחד עושה בלגן. יש פוטנציאל לאירוע. וואו. נראה. אבל בסך הכל זה טוב, אני מאוד... כן, את בעד שהם ילכו לעסק, כאילו, את... תראה, אני בעד שיהיו לי ילדים שמחים, זה נשמע קלישה, אבל זה באמת... ברור. וכל אחד, אני כאן כדי לתמוך בהם בדרך שהם יבחרו, באמת אני אומרת את זה, ובסוף כל אחד ימצא את הדבר הזה שלו שעושה לא נעים, ו... אבל את לא כאילו חוששת שזה מקצוע קשה, בואי, את מאוד הצלחת, לא כולם מצליחים, על כל אחד שמצליח יש אלפים שלו. אין לך את המחשבה הזאת. אבל זה בעיניי גם בכל מקצוע. יש עורכי דין שהם נורא תותחים, ועורכי דין שצריכים להילחם בשביל הפרנסה שלהם. זאת אומרת, זה בכל מקצוע ככה. וזה בסדר. ובן, מה, איך הוא לגבי כל זה? ובן? שיש לו מלא כוכבים בבית? לא, הוא קול. הוא קול. לא, זה כן. סבבה. כן, חשוב. אז באמת תוסס סדרות וטלוויזיות והופעות, והופעת בפסטיגל האחרון, שהיה מקסים איך שהם עשו את זה, ועד לפני הקורונה גם היית בתוך התיאטרון, ועשית תיאטרון, 3 הצגות? כן. 3 הצגות בתיאטרון. בתיאטרון חיפה, כן. הקורונה באה, טלק. כן, מקצוע וירטואלי. אבל תיאטרון אין. אין. הספקנו עוד ביוני נעלות ל2 הצגות. כשהיה את ה... חדשה, כן, היה רגע כזה של אופטימיות. כן, שכולם חזרו, כן. וסגרו אותו עלינו. תראה, אין מה לעשות. אני באמת, אני לא ישת הבית ובוכה על זה, כי כאילו, זה מה יש כרגע. אז אני עושה דברים אחרים ומנסה... זה גרם לך להמציא את עצמך, או... אני כל הזמן בעשייה, ואני כל הזמן, לא, אין מה לעשות, יש לי קוצים בזה. לא, כאילו, אין שלב שאת כאילו אומר, די, עכשיו אני... אני כל הזמן אומרת שאני מחכה לפנסיה, מצד אחד. כן, ומצד שני, אני מרגישה שעוד לא התחלתי. אני יודעת שזה נשמע מוזר. למה? זה מהמם. אני ממש מרגישה שעוד יש לי כל כך הרבה דברים להספיק ולעשות, ובאמת, ועוד לא התחלתי. את נולדת עם הדרייב הזה? אני זוכרת שעודד תמיד אמר את זה לעבוד עם מיכל, הוא אומר לי, איך אהבתי, למה? הוא אומר, היא מקצועית, היא הייתה באה, היא הייתה דתקסטית. הוא יכול היה לנוח. הוא אומר, אני הייתי באה, לא הייתי יודעת. עכשיו, אצלנו, שנגיד שאנחנו עושים את ההופעה ביחד, אני לא יודעת כלום, אני לא יודעת איפה אנחנו, למה אני יודעת שהוא כזה, תתתתה, הוא אומר, אני לא מאמין, אני לא מאמין, קיבלתי את התפקיד של מיכל בבית, זה התפקיד של מיכל. שחיק. כזה מאוד מסודר הכל, וזה. אבל כי אני נורא אוהבת את מה שאני עושה. ממש. אז זה לא מאמץ מבחינתי. זה
ואחד בתוך הקורונה עם הילדים בבית, שלושה קשה. ילדים בתוך הבית. קשוח, מאוד קשוח. את עומדת בזומים? בבקשה תגידי לי לא. ברוך שלא. זאת אומרת, תראי, יש לי מזל ששני הילדים שלי הגדולים מאוד אוהבים את הזום. הם ממש ילדים שמעדיפים זום על בית ספר, אוקיי? אז מהבחינה הזאת התמזל מזלים. מצד שני, ההוא לא התחבר לו, ההיא לא יצאה מהזה, ההיא נכנסה לקבוצה שלו. אז כאילו, כן זה מאוד מתיש, וכן כל היום ההתעסקות בזה, והיא בוכה כי נפל לה זה, והמורה שלו יכולה להכיל פתאום בזום, היא בוכה, למה את בוכה בזום? כאילו, יש, אין, וואו. זה הורות בימי קורונה היא דבר מאוד מאוד מאתגר. מה את חושבת על הילדים בתקופת הקורונה, מה יקרה להם? כאילו, מדברים כל הזמן על ההורים כמה קשה לנו, אבל נראה לי שמי שהכי חטף את הסריטות, זה הילדים. אנחנו מאוד מנסים לנרמל את זה, ולהסביר להם שלמרות הכל, עדיין יש לנו באמת קורת גג ואוכל לאכול, ואנחנו לא במלחמת העולם השנייה, ופרופורציות, כל נכון. הזמן פרופורציות. אז נכון, לא כיף ובלי חברים, אבל פרופורציות. כי זאת הדרך היחידה להתמודד עם זה, אז אנחנו כל הזמן... זה מאוד פולני מצדך לעשות השוואה ל... אבל תקשיבי, את יודעת. לא, מתבקשת, גם אני עושה את זה, מתבקשת. זה הדבר היחיד שעושה פרופורציות אמיתיות. לחלוטין. כי אחרת אתה באמת יכול לשקוע ו... לחשוב שזה סוף העולם. וזה סוף העולם. וזה לא. לא. ממש לא. מטבח וזה לא... לא. לא יקרה. לא יקרה. זה יקרה כבר. לא יקרה, לא יקרה. גם לא קורונה. גם בקורונה, הנה, הקורונה סגרה אותך בזה. אני מכינה משהו ואף אחד לא רוצה לאכול. אז וינו, לא יקרה. אז מה הם אוכלים? הם בבית כולם, הם בעדים. לא, שניצל ואורז, הם אוכלים כל היום שניצל ואורז. יו, מסכן. וקורנפלקס, הרבה קורנפלקס. וקצת נקניקיות. לא, אני לא מאמינה. מה לעשות? נו, צמחוניות אבל אני עושה. בסדר? אין מה לעשות. הרבה טבעול, הרבה אורז ואורז. אורז זה לא פשוט להכין, למדת? לא, אורז זה הכי קל. כן, למדת? שניצל ואורז. זה מה שיש לאכול. אבל בן מגיע הביתה ומכין ארוחות מלחים, אז כאילו, אתה מחכים שבן יגיע. אז יש מישהו ש... ברור, ואז מקפיץ להם תאילנדי וזה, ואיטלקי, וכן, יש עוד, יש טבח בבית. בן, התחתנתי איתו בגיל 36. כן. לא, כבר היה ניסויים ראשונים, כישלון. כן, כישלון מוחץ, זוועות עולם, ואז הכרתי, זאת אומרת, אמרתי לחברות שלי, תקשיבו, יש לי יום הולדת עוד שבועיים, עד עוד שבועיים אני אכיר את בעלי, וכך היה. בעיניי זה רק עניין של... זה הכל שם, רק צריך להתכוונן, להתכוונן, בדיוק. וכך היה, והכרתי אותו, והוא אמר, יאללה, חתונה, ילדים, אין זמן, בואי, חמודת, מבוגרת. איפה הכרת אותו? הכרתי אותו דרך חברה משותפת שהכירה בינינו. ואת יותר גדולה ממנו. ואני גדולה ממנו בחמש שנים, קצת יותר אפילו. למרות שהוא נולד זקן, אז בי זה לא זה. יש אנשים אופי. כן, כן. וכל השאר היסטוריה. מדהים. שלושה ילדים וכלב. מדהים. כן. חשבת שאת האחרון ילדת בגיל 43? כן, כבר לא, ממש, אני ממש סיימתי, הודעתי לכולם שסיימתי, והוא זה שישב לי פה על העורק הראשי ואמר... עוד אחד. שהוא דורש עוד אחד. זה היה קשה, הריון ב-43? לא. לא, הריון עצמו, שלושת ההריונות היו סיוט אחד גדול. כן? אני מאלה שאת אומרת, א', סטופ, יש לי ב', סטופ, כל הדברים בהריון, הריונות בלתי נסבלים. אבל ילדים חמודים, אז זה היה שווה. שווה, שווה, שווה. מה השתנה בך מאז שנהיית אימא? מה את חושבת שהשתנה בך? וואו, אני חושבת שהדבר העיקרי זה שממש חשבתי שזה קופי-פייסט, העתק הדבק ילדים, זאת אומרת, נולד עוד ילד, ואז עושים איתו את מה שעשית עם הילד הקודם, ואתה לומד מהילד הקודם, ומשליך את זה. כל ילד, זה באמת, זה מסע שלא קשור לכלום לילד השני, ובעיניי האתגר המדהים הוא ללמוד מה הילד שלך צריך, ולתת לו את כל הכלים, כל מה שאתה יכול, כדי לעזור לו במסלול שלו. וזה... זה הדבר שהכי השתנה, ההבנה הזאת, שכל אחד צריך משהו אחר לגמרי. אבל זה בהסתכלות עליהם, אבל מה השתנה בך בתור מיכל? לא השתנו הרבה דברים. לא? אני חושבת... לא הרגש, לפחות אני יכולה להגיד על עצמי, שעד הילדים, החיים שלי מאוד סבבו, בפנים, לאו דווקא במעשים, כן. סביב עצמי כזה. כאילו, מואה. ופתאום הגיע ילדים. אבל זה ברור. והמרכז... כאילו, כן, המרכז עובר אליהם. גם מבחינת זמנים וגם רגשית. ברור, הם בסוף את... זה השפיע על הקריירה, נגיד. דואגת לאין לו מורה משלימה יותר מאשר הדואגת שאת לא יודעת טקסט, כאילו, בפרופורציות. זה משל? לא זוכרת. ידעתי לך, תחוף תמוך, כזאתי לעצמי לך. לא, שאלתי אותך אם זה השפיע על הקריירה. אם זה השפיע על הקריירה, לטובה. כן? כן, אני חושבת שזה נתן איזה עומקים רגשיים, שלא היו. שאתה חושב שאתה יודע קודם, ואתה לא מכיר באמת.
ואז אתה מוצא עוד מקומות חדשים, שזה דווקא מעניין. כיף. לא חשבתי על זה ככה, נכון. כן. בואי נדבר על האפליקציה. בואי. ספרי על הכל. מה זה? זה אפליקציה למדיטציה? זה אפליקציה שנקראת MyMedi, שנמצאת בחנויות אפליקציה, באפל ובאנדרואיד, ושהאמת שהיא יצאה לפני הקורונה, ב-2019, בסוף 2019, והגיע במקרה, כי באמת לפני זה לא היה לי שום קשר לזה, זה היה נראה לי של אנשים מוזרים. כן, זה הכי לא תפור עלייך. הכי לא, זה של רוחניקים, מחבקי עצים, שנוסעים להובדו באמא שלכם, אני בן אדם עם שתי רגליים על הקרקע, עזבו אותי, כאילו. עוד אני מאוד מופתע שסיפרתי. ברור. אמר לי, מיכל? כן, מה הקשר? מה הקשר? ואז לבעלי היה התקף חרדה, בטיסה חזרה מבנקוק לארץ, קשה מאוד, והוא דווקא הבן אדם הכי לא חרדתי ביקום, אבל היה לו התקף חרדה. אם את רוצה באמת בכמה מילים איך זה קורה, כי זה יכול לקרות לכולם, אנחנו פשוט בהצפה מאוד גדולה, בכלל בעידן הזאת, ועכשיו עם הקורונה עוד יותר לא סתם לאנשים יש התקף חרדה. אנחנו כל היום חדשות, עיתונים, רשתות חברתיות, מלא מלא אינפורמציה, ויש גבול לכמה המוח יכול להכיל. יש גבול לאירוע הזה. תעת פעם, בן אדם הקודמון, מה הוא היה רואה? הוא מישהו כותב תפוח, אוכל, לומד מזה, הוא רואה מישהו בורח מהריה, היום אנחנו מוצפים. וזה בסוף, זה אין דלית, אז זה עולה מהתת מודע, וזה פתאום תופס אותנו במקומות שאנחנו בכלל לא חיכינו להם. אז הוא חוטף התקף חרדה, והגיע לארץ, וגילה אפליקציה אמריקאית למדיטציות מודרכות, והוא בא אליי עם זה, ואמרתי לעצמי, מה זה שטויות כאלה? כאילו, איבדתי אותו. והסתכלתי, אמרתי לו, וואי, מקסים, אמרתי לעצמי, מה נהיה? ממש, אני זוכרת את זה. אמר לי, את לא מבינה, זה משנה חיים. אני רגוע, אני מרוכז, אני מפוקס, אני מנהל מלא אנשים, אין לי חרדות. אני זוכרת, בן אדם, תפד את זה. ואז הילדים התחילו לשמוע את זה, וביקשו ממני להקליט להם בעברית. ואמרתי להם, אני לא מבינה בזה, תעזבו אותי. ניג'סו. עכשיו, אני כן חושבת שהשיעורי קבלה, שאני לומדת אצלך כבר תקופה ארוכה. לא איתי, זה לא אני, זה הרב יובל. זה לא אני, לא אני. זה הרב יובל, כן. גם זה, וגם הכל התחיל מזה שהתיישבתי איזה לילה, שמתי את המשקרפי הקריאה ואמרתי, אוקיי, אני אקרא כמה מחקרים, אני אקשיב לכמה התייצות, ואני אקליט להם משהו רק שיעזבו אותי. וגיליתי, א', באיזה מצב נוראי אנחנו נמצאים עוד לפני הקורונה, של באמת חרדות ומצוקות וכדורי שינה, ואנשים צריכים רטלינים ולא ישנים, ובעיות ריכוז, מיליון ואחת בעיות, שכמובן החמירו עכשיו מאוד. ומצד שני, פתאום אני קוראת על כלי שמאוד התחבר לי גם לקבלה, לכל העניין של ההתבוננות. כלי פשוט, שבעצם גם לא מלמד אותך שום דבר חדש, רק מלמד אותך לחזור לעצמך. ממש. לעזוב שנייה כל היום את התעסקות הזאת בטלפונים, ושנייה רגע לחזור לנשום. נורא פשוט בעצם. ממש. והכל התחבר, ופתאום אמרתי, וואו, איך אני לא מכירה את זה? ואז שקעתי לזה, וצללתי פנימה, ונהייתה אפליקציה למדיטציות, ומאז יש 70,000 הורדות. ואז בעצם נולדה האפליקציה, כן, ויש שם יותר מ-70,000. נכון, הגיע קורונה, שבעצם פתאום זקוקים יותר להוריד את החרדה ואת הלחץ. את יכולת להתחבר במקום האישי שלך לך, סבל פעם מחרדות? כן, את יודעת, זה לא חרדות, לא התקפי חרדה כאלה. עוד פעם, זה לא ממש חרדות, זה דאגות שמתחלפות בדאגות. אנחנו, אני לא יודעת, את יודעת, יש לנו ביום 50,000 מחשבות, והנתון היותר מטורף זה ש-90% מהם כבר חשבנו אתמול, ונחשוב עליהן מחר. כמו שאומר הרב, אנחנו כל הזמן דואגים ממה היה ומה יהיה, ואנחנו לא נמצאים. ואתה לומד להיות נוכח, וכל המחקרים מראים שני דברים. אחד, שתרגול של 5 דקות ביום משנה חיים, ושתיים, שרק הנוכחות, הכאן ועכשיו, מעלה שמחה ומורידה חרדות ולחץ. ואז אתה, זה כמו מאזניים. ואני רואה, אני רואה את השינוי אצלי בזוגיות שלי, בהתנהלות עם הילדים שלי, בעבודה שלי. אתה, כי כשאין 50,000 מחשבות, אז מתפנה פתאום מלא זמן. והזמן הזה, אתה יכול להכניס בו דברים אחרים, ומועילים יותר, וטובים יותר. וזה אפליקציה שפשוט מורידים אותה ב... כן, בחנויות האפליקציה. כן? אני קראת MyMedi, ופשוט מקשיבים, זה קטעי אודיו, של 5, רוצה לשמוע? של? זה קטעי אודיו של 5-10 דקות, יש גם יותר ארוכות, זהו, אתה פשוט מקשיב. מקשיב. מקשיב ונושם. ואת מדריכה את כל הדבר הזה. כן. מדהים. כמו סוג של דמיון מודרך והתבוננות. מדהים. ויש עוד איזה כיוונים ש... כאילו זה עולם אחר, בכלל הלכת כאילו למקום אחר. זה מדהים כי זה מצד אחד נורא עוזר לילדים.
אני מקבלת מלא תגובות מההורים של ילדים שחזרו לישון טוב בלילה, או שמרוכזים לפני מבחנים. ומצד שני זה נורא עוזר לגיל השלישי עכשיו עם כל הבדידות. זה מאוד מרגש, באמת. והיית רוצה ללכת... זה קצת מזכיר לי, אפרופו את ערוץ הילדים, של לחזור להיות בתפקיד של מישהי שמצליחה לעזור לכל כך הרבה אנשים, זה מרגש. מתנה וזה מרגש. מאוד מאוד מאוד. אז מה עוד נשאר לך לעשות שעוד לא עשית? בלי תפרים. אני לא יודעת, אני כל הזמן בסקרנות לעולם, ואני כזאת מגלה עוד דברים שאני לא יודעת, שאולי כדאי שאני אלמד גם קצת על זה וקצת על זה. מדהים. עכשיו אני בעיקר קוראת כל היום מחקרים על חרדות ולחצים, ואיזה הורמונים מופרשים, ומה קורה לנו פיזית. זה לא סוף את החרדתית. לא, לא, להפך, כי אתה מבין שאתה, אם אתה לא לוקח אחריות, אתה דביל. סליחה. כי בסוף הכל בידיים שלנו, בניהול הרגשות שלנו. ונתנו לנו את כל הכלים. עכשיו זו בחירה שלנו מה לעשות איתם. לבחור בין טוב לרע. כן, כן. מתי אלמד לבחור נכון? בדיוק. אפשר שלא לסיים עם אמיר דדון, להאמין. יפה. מיכלי, אני רוצה לאחל לך בהצלחה עם כל הדברים, מיליון דברים שאת עושה. שתמשיכי לאהוב את המקצוע כל כך. תמשיכי להתרגש ממנו. זאת מתנה, זאת המתנה הכי גדולה, אני חושבת. ממש. אנחנו אוהבות את העבודה. ממש. זה לא מובן מאליו. נכון. שיהיה בהצלחה. תודה. תודה, נשמה, תודה שבאת. שרחת אותי. כן. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו. נתראה בתוכנית הבאה, שיהיה לכם לילה טוב.